אני מברך על ההסכם ההיסטורי שפורסם כעת על ייצוא גז ישראלי למצרים. צריך להבין שזה יכניס מיליארדים לקופת המדינה לטובת החינוך, הבריאות, הרווחה של אזרחי ישראל. הרבה לא האמינו במתווה הגז, הובלנו אותו מתוך ידיעה שזה יחזק את הביטחון שלנו, יחזק את הכלכלה שלנו, יחזק גם את היחסים האזוריים, אבל מעל הכל זה יחזק את אזרחי ישראל. יום חג.